להרגיש אהובים. השאלה, מתי זה יותר מדי ובאיזה שלב האהבה הופכת לאובססיה. איתנו ענת סקולר סלע, מטפלת משפחתית וזוגית. שלום, ברוכה הבאה. בוקר טוב. יש דבר כזה לאהוב יותר מדי? בוודאי שיש דבר כזה לאהוב יותר מדי. אהבה שהיא לא הדדית ושהיא חד צדדית ושיש מישהו שאוהב בצורה אובססיבית את הצד השני שלא נענה לו, זוהי אהבה אובססיבית משום שהיא לא מתגמלת. זה סוג של נתינה אינסופית למישהו שלא מחזיר בחזרה. איך זה בא לידי ביטוי? הנה דוגמה. יש לי הרבה דוגמאות בעניין הזה. אין ספור דוגמאות. אין ספור דוגמאות. קודם כל זה דבר שהוא חוצה גילאים. זאת אומרת, מאנשים צעירים עד אנשים מאוד מבוגרים. דוגמה קטנה מקבוצה שהייתה לי, אישה שהייתה לה, הייתה גרושה והיה לה מאהב שהוא היה נשוי והוא יכל לראות אותו בשעות מסוימות. אבל העסק שלה דווקא פעל כל היום. אז היא הייתה סוגרת את העסק רק כדי ללכת להיות איתו ולתת לו את הנשמה ולהכין לו את האוכל שהוא אוהב וכו'. עצמי. ביטול עצמי טוטלי, היא הפסידה את העסק בסופו של דבר. יש לה היום בחורה בטיפול ש-40-50 אס.אם.אסים ביום לבחור. איפה אתה? למה אתה לא מגיע? למה אתה לא מתקשר? הולכת, צועקת ליד הבית שלו, בוא כבר... זה משהו שהיא יכולה לשלוט בו? היא מבינה את העניין או שזה פשוט משהו שגדול עליה? תראה, אם מישהו מגיע לטיפול, אז אפשר... ואם לא? ואם לא, אז הבחורה או הבחור או מישהו זה לא יהיה נורא סובלים. סבל אינסופי. עכשיו, ככל שהם משקיעים יותר, והם לא מקבלים, הם ישקיעו עוד יותר, נגיד, בקייס הבא או באהבה הבאה, כי אולי אז יאהבו אותם. אם אני אעשה יותר ואני אשתדל יותר, אז אולי אני אקבל בחזרה אהבה. והשאלה הגדולה נשאלת, למה זה קורה? נכון? בטוח? בטח. אז למה זה קורה? זה קורה לאנשים שבילדותם חוו איזושהי דחייה. לאו דווקא על ידי ההורים. אני לא רוצה ממש להאשימו, אני לא אוהבת שמאשימים הורים. לא? לא, ממש לא. לא תמיד הורים אשמים. מישהו שהיה קרוב, מישהו שגידל. הייתה לי מטופלת למשל, שמורה בכיתה ד' עשתה ממנה 0, אמרה לה 0. יש לה מטופל איש הייטקיסט למשל, שהוא מהנדס, רציני והכל, אבל המורה למתמטיקה שלו היה אומר, אתה 0 ולא יצא ממך שום דבר. איזה משפט אחד, או איזה אמרה אפילו שלא בכוונה שורט לנו את ה... שלא לדבר על חיים שלא מעריכים את הבן אדם, או מישהי שיצא עם חבר ראשון והוא דחה אותה או זרק אותה, משהו כזה, אוקיי? אז יש איזושהי היסטוריה של דחיות שגורמת לדימוי עצמי נורא נורא נמוך. כשיש דימוי עצמי נורא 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 נמוך, הבן אדם לא אוהב את עצמו. אז איך הוא מקבל אהבה? מבחוץ. מבחוץ. אז בשביל לקבל אהבה מבחוץ, שזה המזון של האהבה היחידי שיש לו, הוא יעשה הכל. אוקיי? אז מתי אנחנו יכולים לדעת שבן או בת הזוג שלנו מתחילים להיות, או שיש להם איזו תכונה אובססיבית כזאת, שצריך להיזהר? מה הסימנים של ההזרה? הגברים שבאים לטיפול, למשל, באים ואומרים, הייתה לי גם מטופלת כזאת לא מזמן, הוא יושב עליי ככה. זה האיתות הראשון, ככה, אוקיי? קוראים לזה אילה. כן, מתעלקת. יש בתנ"ך באמת מקרים כאלה של אובססיה? אובססיה גברית, אנחנו ראינו כאן דוד ושמשון, ויש שם ויש גם את ההפוך, יש את מיכל שאהבה את דוד ולא קיבלה אהבה בחזרה. זה אנשים שלא מניחים, לא מניחים לשני לחיות, רוצים אותו כל הזמן. כמה שיותר נורא קשה. זה קשה נורא לחיות אנשים ככה. נורא סובלים, נורא סובלים. אגב, זה יכול לחפות על דיכאון. זאת אומרת, במקום לטפל בדיכאון שלי, אני כאילו מטפלת בבן אדם השני. יש שם המון עיקרון של טיפול, של נתינה, ואם אני אטפל, ואם אני אעשה, ואם זה, אז אולי תאהב אותי. כן. אולי אם אז. איך מטפלים? זה עבודה קשה. זה עבודה המון על הדימוי העצמי של הבן אדם, שיתחיל לאט לאט, זה כאילו בן אדם עם חור בפנים, וצריך לגרום לו לאט לאט בשלבים להתחיל למלא את החור. המון עבודה על דימוי עצמי. תהליך ארוך. תלוי בחור. תלוי במטפל. שיחות. בחור. כן, שיחות, קבוצות, יש קבוצות לאנשים שאוהבים יותר מדי. בזמנו היו המון קבוצות, אחר כך זה כאילו, האייטם הזה כאילו ירד, איכשהו התחלתי עם זה עוד מארצות הברית שחזרתי. כרגע אין קבוצות עד כמה שנים. בן הזוג יכול לעזור לתופעה? אוהבים אנונימי? אנשים שאוהבים יותר מדי. אנשים שאוהבים, צריך למצוא איזה שם קיצור כזה משהו יותר... נו, יאללה, תזמי משהו. בן הזוג יכול להיות שותף בתהליך הריפוי? בן הזוג הרבה פעמים בורח, סלש מביא את הבן אדם השני לטיפול, זה יכול להיות גם בת זוג, זה לא תמיד נשים, אוקיי? יש גם גברים. אגב, אצל גברים יש לזה ביטוי קצת אחר. אלים יותר? הרבה פעמים יותר אלים, יותר התקפות קינה שמישהו... כולנו קוראים לצערנו על כל מיני מקרי רצח. אני לא אומרת שכל הגברים הם ככה, כן, בבקשה לא להכליל, אבל הרבה פעמים גברים יותר נוטים לעשות את זה בצורה אלימה, לבטא את זה בצורה אלימה, בצורה מתבטלת. ענת, זה טיפול פרטני?
זוגי? טיפול פרטני, אני עוד לא זוכרת שהגיע לזוג בעניין הזה, בדרך כלל בן הזוג ברח, או הביא והשאיר ואמר טוב. זה נושא שהוא אי אפשר ככה על קצה המזלג, כי זה נושא מאוד מאוד גדול וחשוב. אני מודה לך מאוד. אני מודה גם לך. וגם לך, אגב. תודה.